אוקיי, אז מה קורה אנשים? וחזרתם לסדרה שלי של קלאש רויאל, והיום אני רוצה להגיד לכם משהו שמאוד מאוד שימח אותי. כמו שאתם רואים, קיבלתי פה אייס וויזארד היום אחרי בית ספר. קיבלתי פה אייס וויזארד, וכמובן שקיבלתי אותו בפרי צ'סט, ומאוד שמחתי כי הוא קלף ממש ממש טוב, ולמרות שכולם חושבים שהוא גרוע, הוא קלף די טוב, אבל אני משתמש בו, הוא עולה 3. קיבלתי אותו ממש פה מהפרי, זה כבר הלג'נדרי השלישי שאני מקבל בפרי צ'סט. קיבלתי פעמיים ספארקי כמו שאתם רואים, ויש לי גם את האייס וויזארד שקיבלתי מפרי. זה הדק שהצלחתי לבנות איתו. עליתי איתו למספר קביעים הזה מ-2300. עכשיו אני אתן באטל כדי להכיר לכם את הדק הזה. אז אל תשפטו אותי כי לא בטוח שאני אנצח עכשיו, כי זה קצת קשה לנצח בארנה הזאתי. אוקיי, יש פה משהו מצוין עכשיו. הטומפסטון שלו הלך לכיוון השני שלו, של הספארקי, שזה די עוזר לי בגלל שככה הספארקי תוכל להתמגד יותר על הבניין ופחות על הטומפסטון. וסוג של 1-0 לנו. כן, 1-0 לנו, כמו שאתם רואים הדק הזה קטלני. אני אשים פה מיני פקה ואייס וויזארד. ככה נחסל את הגולם, שלא יעשה לנו שם יותר מדי בעיות. אנחנו ננסה לשים פה את הספארקי. לא נראה לי שכדאי להוסיף שם ספארקי. אוקיי, אז אני אוותר על הפוש הזה כי לא היה רוצה לי כזה משהו, וזה לא כאילו אני בפיגור. אני פשוט לא רוצה לבזבז יותר מדי אליקסר שלא יישאר לי להגנה, כי אני מפחד שהוא יציל לי עכשיו איזה לא יודע, איזה משהו כזה גרייביארד או משהו כזה. אז אני מעדיף שיהיה לי אליקסר, כי אי אפשר לדעת מה קורה. זאפ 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 זאפ, יופי. כרגע זה ממש לא חכם לשים מיניונות, כי כמו שאתם יודעים, הגולם הוא גם יש לו פיצולים כאלה קטנים. הפיצולים של הקטנים שלו הם לא ממש מאיימים עליי, כי כמו שאתם רואים הם אפילו לא הורגים סקלטונים, אז זה ממש לא מפריע לי כל כך. רגע, אני רוצה לחסל פה את זה שלו. אוקיי, מגמיניון הזה ימות. כן, אני לא רוצה להתעסק יותר מדי עם הגולם הזה, אז אני אשים פה ספארקי להגנה. אוקיי, הוא שם לי לייטינג. ככה מיני פקה. לא. וואו, יש. חשבתי שהגריידר שלו עדיין חי, איזה מזל. הוא שם לי שם לייטינג על טאוור, ולקחנו לו עוד טאוור, אנשים. ג'י מן, ג'י. אתה לא לוקח לי את הטאוור, ויופי, ניצחנו. כמו שאתם רואים, דק לא מושלם, כי אין כזה דבר דק מושלם, אבל דק די טוב, כי כמו שאתם רואים הוא סוג של עבד לי עכשיו מאוד, שזה כל הקטע בדק הזה, כאילו זה סוג של סייקל של ג'יינט אייס וויזארד כאלה. כמו שאתם רואים, אני ראיתי לו שם בניין על ההתחלה. וואו, בן אדם פשוט גאון, הוא גאון. לא ראיתי גאון כזה מימיי. טיפשול. ג'יינט. לא, קדימה. ייי. חייב להוסיף לשם אייס וויזארד. אין לי כוח להתעסק עם הסקלטונים האלה. והספארקי נתנה מכה, וואו. גוד ג'וב. איזה עבודה טובה. נתנה פה עכשיו הספארקי. אנחנו ננסה פה קצת להגן.
כמו שאתם ראיתם, המינינור שלי והמיני פקה מאוד קרובים למיני פקה לרמה 7, אז אני סוג של חוסך אליה עכשיו, ואני גם אחסוך למינינור כשאני אהיה בארנה 9, לא כשאני אהיה, אם אני אהיה בארנה 9, אז אני אשפר אותם ל-11, כי זה עולה כרגע 20,000 וזה לא הסכומים שלי כרגע. ככה, ספארקי, סקלטון ארמי, ואני לא יודע למה עשיתי את זה. זופ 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 זופ. לא! אייס וויזרד. לא רוצה שם יותר מדי בעיות. אוקיי, זה היה ברור. לא מפריע לי בכלל. האייס קונר יותר מפריע לי האוגריידר. לא, אייס וויזרד, יאללה. דאם! ויופי. אני אשמור שם איזה זאפ. ככה, נעשה את זה ככה. נוריד לו את זה ככה. פה אייס וויזרד. עכשיו מיני פקה. ומזל שחיכיתי קצת עם המינינורד הזה. מזל שלא הייתי פוזיז. חייבים ללכת על שיטות מסריחות. יפי, ככה מצוין. ספארקי, פרנה טאוור, וניצחנו את המשחק הזה, חברים. כמו שאתם רואים, הדק הזה למי שיכול לעשות אותו, אני מאוד מאוד ממליץ עליו. כמו שאתם רואים, סוג שניצחתי אותו עכשיו 2 משחקים ברציפות, וזה די טוב, כי כמו שאתם יודעים, ככה זה כל הקטע של קלאש רויאל. אני מקווה שכשתחזרו לפעם הבאה כבר יהיה לי מיני פק הלבל 7. תודה שצפיתם ונתראה בפרק הבא, ויאללה ביי.